אומר גבריהו, אני הולך לתת עדות שלי. שירתי בתור חייל בעורב צנחנים משנת 2004 עד 2007, הייתי סמל צוות צלפים. לקראת סוף השירות שלי הלכנו לעשות פעילות שעשינו כמעט כל ערב, משהו שקוראים לו אלמנת קש. אלמנת קש זה פעילות שאתה בוחר בית, שיש לו חלונות מספיק גדולים וצופה למקום שאתה צריך. ואתה מוודא שאנשים בתוך הבית הם חפים מפשע. והפעילות הזאת שאני רוצה לספר לכם עליה, היא הייתה בדיוק זאת. משפחה של פלסטינים באזור שכם, ובית שקראנו לו בית הדוקטור. כל מה שידענו שיש בתוך הבית הזה, דוקטור עם חלונות מספיק טובים שמסתכלים לתצפית. חוץ מזה, לא היה אכפת לנו משום דבר. התקדמנו לבית, רצנו, עלינו במדרגות והתחלנו לדפוק בדלת. ואף אחד לא פותח לנו. ממשיכים לדפוק בדלת, אף אחד לא פותח. בשלב מסוים מתחילים לשבור את הדלת. ואז אנחנו שומעים מהצד השני של הדלת צעקות באנגלית. הבטיחו לי שלא ייכנסו אליי, אל תיכנסו אליי הביתה. אנחנו לא מחכים לקבל אישור מהפלסטיני להיכנס לבית. וברגע שהוא פותח קצת את הדלת אנחנו פורצים פנימה, ועומד מולנו סבא, איש זקן, ומנסה פיזית לעצור אותנו. ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים כמה שיותר מהר לתת הוראה בקשר שאנחנו כבר בתוך הבית, מה שקוראים לו מוקי, ממוקמים בתוך הבית. אז ברגע שהסבא הזה מנסה לעצור אותנו, אנחנו עושים מה שאנחנו צריכים. דוחפים אותו לקיר, עוסקים לו את הידיים, ושמים אותו, את אשתו ואת הבת שלו בתוך חדר. ואנחנו שוהים בתוך הבית. בשלב זה של השירות שלי אני כבר מתחיל להסתובב עם סימני שאלה, ואני כבר לא כך בטוח לגבי הדברים שאני עושה, וחלק מהדרך שלי קצת למרק את המצפון שלי זה ללכת לדבר עם המשפחה הזאת. ואני הולך לתוך החדר ויושב עם המשפחה, אחרי שהורדנו לו את הזיכון ואת הפלנלית, ואני מוריד את הקסדה ואת הנשק, ובאופן מפתיע, הסבא הזה, האיש הזקן, הפלסטיני, מתחיל לספר לי על החיים שלו, שהוא רופא ושיש לו הבטחות מכל מיני אנשים, כולל שמעון פרס, שהבטיח לו שאף אחד לא ייכנס לו לתוך הבית. אני אומר לו שאני נורא מתנצל, אבל אף אחד לא סיפר לנו על זה. הוא מתחיל לספר איך זה להיות פלסטיני בתוך שכם, שיש לו את החלונות שנסתכלים לתוך הקסבה, ואיך כמעט כל שבוע פורצים אליו הביתה, ואיך הבית שלו הפך להיות כבר מוצב צבאי, והוא כבר לא יודע איך להתמודד עם זה. וכשהוא מספר לי את זה, אני פתאום מבין בעצמי כמה הצלחתי במהלך השירות שלי לדחוק לאחורה של הראש שלי את האנשים האלה. והאמת שבאותו רגע, בתוך הבית הזה בשכם, פתאום נדלק לי איזה אור מעל הראש. ותוך כדי שאנחנו מדברים, תוך כדי שאני קצת מבין מה עובר על הפלסטיני הזה, הוא אומר לי, אכפת לך שאשתי תיכנס למטבח להכין לנו ארוחת בוקר? ואני אומר לו, אל תדאג, זה בסדר, אנחנו עוד מעט עוזבים. והוא אומר לי, אבל אתה יודע שזה רמדאן. ואם אנחנו לא נאכל עכשיו ארוחת בוקר, אני לא אוכל לאכול כל היום. ואני מבין שלא היה לנו מושג שזה רמדאן. וכל שנה, עכשיו בדיוק נגמר רמדאן, נזכר בפלסטיני הזה בחברון, נזכר בבית הזה בשכם, ונזכר איך מאות פלסטינים היו מבחינתי איזה רעש רקע. ותודה לדוקטור הזה בשכם, אני עומד פה היום ושובר שתיקה.